וכתוב, יום חמישי, פרשת בהר, כי לי בני ישראל עבדים, כתוב אחד אומר, בנים אתם להשם אלוקיכם, אז צריך להחליט, אנחנו עבדים או בנים? אמרו לזה בגמרא, בזמן שישראל עושים רצונו של מקום, נקראו בנים. ובזמן שאינם עושים רצונו של מקום, נקראו עבדים. שואל התוספת ברכה, לכאורה הסברה החיצונית הפוכה. כי הבן לעולם יעמוד בייחוסו אליו, אפילו בזמן שלא עושה רצונו של האביין, כי איך שהוא, אביבו, אם טוב ואם רע, לא יוכל היחס להשתנות. לא כן העבד, כשאינו עובד לפי הרצון של האדון, איזה עבד הוא? ולא ייתכנו אז שם עבד כלל, אלא אך סתם איש ולא כלום. <חש> לכן, הנחה פסוקה זו של הגמרא שהבאנו צריכה ביור. אפשר לבאר, על פי המבואר במסכת הנכות, שיש מצוות שאף על פי שמבטלים אותם, בכל זאת אין נקראים עוברים על המצוות. כמו למשל, כידוע, חובה ציצית היא רק היא בגד של אבא כנפות. אבל מי שאין לו בגד כזה, לא מחויב לעשות בגד כזה של ארבע כנפות כדי להתחייב בציצית. כלומר, אתה לא משועבד לפעולה הזו שעל ידה תביא את עצמך לידי חיוב מצווה. והנה זה שאין לו בגד מארבע כנפות, הוא משתדל לעשות לו בגד כזה כדי להתחייב בציצית. איש כזה נקרא עושה רצונו של מקום, כי רצון השם הוא מצווה ציצית, מפני שיש בה מטרה ותחתית גדולה, כמו שנאמר, הוא ראיתם אותו וזכרתם את כל מצוות השם. איש כזה דומה לבן. שמשתדל לעשות רצון אביו, אף במקום שאפשר לא להיפטר. אבל זה שאינו משתדל להביא עצמו לידי חיוב זה למלות רצון השם, הוא נקרא עבד. כי שמדרך העבד לעשות רק, לפתור את חובתו החיובית, מה שהוא מחויב בו, אבל הוא לא משתדל לעשות רצון אדונו, בדבר הפטור על פי חובת העבד. ועל פי דרשה זו מבוהרת הגמרא היטב. וואו, הסבר יפהפה. עבד, לא עושה מעבר למה שהוא צריך לעשות. ממשיך התוספת ברכה, ועל זה אמרו בגמרא, כי לבני ישראל עבדים ולא עבדים לעבדים. אמרו את זה לעניין רציאת אוזן העבד, שמי שלא רוצה לצאת לחופשי, ולכן הוא נרצה באוזן, כי אוזנו שמע, אמר השם, כי לבני ישראל עבדים ולא עבדים לעבדים, ולך וקנה לזה אדון לעצמו. בזה אפשר ליישב מה שהעירו אחרוני הפוסקים על נוסח הברכה שלא עשני עבד. כלומר שלא עשני עבד שפטור מן המצוות. מה שייך בזמן הזה עניין ברכה זו, הרי אין בזמן הזה בכלל עבדים כנעניים שיפטרו ממצוות עבור שעבודם, אשר זה גם כוונת ברכת שלא עשני אישה וגויים, מפני שפטורים ממצוות. אבל יש לפרש שכוונת ברכה זו שלא עשני עבד, שלא עשני עבד לעבדים, אלא אנחנו רק עבדים להשם. כי זה העובד היום אצל אחרים, אינו בתור עבדות, כי אם בתור עוזר לאדון, ויכול תמיד. לחזור בו. אוקיי. קצת מפרשת בחוקותיי, שאליה אנחנו, גם אותה אנחנו נקרא. אם כן, מבטיחה התורה בשיא ההבטחות, ונתתי משכני בתוככם ולא תגאל נפשי אתכם. בהשקפה הראשונה, אין כל שייכות לסמיכות שתי ההבטחות האלה, ונתתי משכני ולא תגאל נפשי. ואפשר לבאר, על פי המבואר במדרש, וידגו לרוב בקרב הארץ, בעניין טבע הדגים, שאף על פי שהם גדלים במים, אף על פי כן כשיורדים גשמים, מרימים ראש לקבל טיפות. וזהו מפני שכל דבר שנמצאים בו בתמידות, נעשה למסע, ולפעמים גם לגועל נפש. וכאן באומרו ונתתי משכני בתוככם, והפועל שוכן מורה על תמידיות הדבר, כמו שוכן עד. אמר אפשר שתחושו שמתמידות שכינתי אצלכם תהיו עליי למסע, או גם ארגיש לכם גועל נפש. על זה אמר, אף על פי שאתן משכני התמידי בתוככם, אף על פי כן לא תגעל נפשי אתכם. וכך מקבילים ומתאימים שתי הבטחות יחד. ואומנם אפשר עוד לפרש לשון זה גם מצד ישראל. כלפי השם, כלומר, שגם נפשם שלהם לא תיגאל חלילה בו. וזה יתבהר כי בכלל הניקוד שבתורה הוא מאורע בזמן מאוחר, בימי עזרא, והרי התורה ניתנה בלי ניקוד. ולפי זה אפשר אפשר לבטא מילה זו תיגאל גם בהיפאל, כמו תיגאל. כלומר, לא תיגאל, אלא תיגאל. ולפי זה כוללת מילה זו שני הפנים. מצד אחד, מצד השם לישראל, בלי ניקוד, ומישראל להשם, על פי הניקוד. ודע כי על פי מה שכתבנו בעניין טבע אדם, שכל דבר שהוא נמצא בו בתמידות, אפשר שיעשה עליו למסע, על פי זה אפשר לפרש בטעם הדבר שבכל עשרת הדיברות לא בא מתן זכר, רק במצוות כיבודיו האם. וביארנו הטעם, מפני כי משעה שרואה אדם את פני חלדו, הוא רואה לפניו את אביו ועמו בלי הרף. כשומרים ומפקחים עליו. על כן אפשר כי מהתמדת הווייתם אצלו ייקלו בעיניו רגשותיו אליהם. כמו שאנחנו אומרים לגבי נידה, מפני מה אמרה תורה תה נידה לשבעה, מפני שרגיל בה וקץ בה. אמרה תורה תה תמיה לשבעה ימים, ותהיה חביבה עליו. לכן, בכדי לחזק מצוות כיבוד אב האם, הוסיפה התורה עוד מתן שכרה בצידה. בוקר טוב ושלום שלום.